הפגזת קטיושת הכבדה ביותר הייתה הלילה בקריית שמונה. לא פחות מ-30 טילים שנורו על ידי מחבלים מתחום לבנון התפוצצו בשעות הקטנות של הלילה בתחום העיירה ובסביבתה. כשישנו במקלט, אז בפעם הראשונה קמתי, אז אמרתי זה שום דבר. בפעם השנייה, עוד הפעם זה נפגע, ראינו אש מהחלונות ונפלה פה קטיושה ולמעלה קטיושה. מה קרה במקלט? פחדתם? כן. המקלט זז כולו. קמתי פתאום בלילה, זה היה בערך בשתיים, ונפלו קטיושות. קודם כל עליית קצת יותר רחוק מהבית הזה, ובדרך אני רצתי למקלט ונפלה עוד קטיושה אחת, אני נפלתי, אחר כך קמתי ורצתי, רק רצתי למקלט ובאותו זמן היה קטיושה על יד הבניין הזה. גם צפונה לקריית שמונה בעיירה מטולה תקפו הלילה מחבלים באש מרגמות בזוקות ומקלעים את היישוב. אתמול בשעה 12:10 בערך, בלילה, נפתחה אש מנשק קל מתל חממיס, מלוות בפצצות בזוקה. תל חממיס זה מוצב של הצבא הלבנוני. כן, זה מוצב של הצבא שמחזיק, יושב בו צבא לבנוני. אחרי כמה דקות של יריות, הצטרף גם המוצב עצמו וירה לנו באש נקל. בהמשך היריות נורו עלינו גם פצצות מרגמה שפגעו בכמה מקומות מסביב למושבה. נגרם איזשהו נזק? לא נגרם נזק, רק יש פגיעות בבתים, בקירות שלא מהווים נזק ממשי.